זה לא רק קו התאריך לגבי חובת החובות בין אדם לשם, בין אדם לחברו, אלא זה גם קשור למצוות הנטייה. לאו דווקא מצוות נטייה בט"ו בשבט, מצוות הנטייה. האם יש מצווה לנטוע? אין בתרי"ג מצוות מצווה לנטוע. יש מצווה ליישב את הארץ. הורשתם את הארץ וישבתם בה. כפי שמסביר הרמב"ן, בהוספות למצוות, ספר המצוות לרמב"ם, מצוות עשה ד', שאת הארץ הזאת לא נעזביה לשממה. כלומר, צריך לבנות בתים ולנטוע כרמים בארץ הזאת. זה סניף מצוות יישוב הארץ. לא מספיק לנטוע עצים. צריך גם לבנות בתים, צריך גם לעשות כבישים, צריך גם כל סדרי החיים. זה פרט של מצוות יישוב הארץ. כמו שיש מצווה לעשות חסד, מצווה מן התורה, ואהבת לרעך כמוך, ויש פרטים ברמב"ם. בהלכות אבלות, לנחם אבלים, לבקר חולים, ועוד הרבה פרטים שהם תקנת חכמים. כלומר, החובה לנחם אבלים זה מדרבנן. אבל כשאדם מנחם אבלים, הוא מקיים מצווה מן התורה. אבל התורה לא הגדירה אילו חסדים צריך לעשות. צריך לעשות חסד. באו חכמים ואמרו, נכון, אנחנו משאירים את זה לשיקולך, אבל יש כמה דברים שאנחנו לא משאירים לשיקולך. אנחנו מחייבים אותך ביקור חולים וקבורת המת וכן הלאה. אותו דבר, יש מצווה ליישב את הארץ, מצוות יישוב הארץ, לבנות את הארץ ולנטוע עצים, זה סניף של המצווה הגדולה הזאת. אבל ככה נראה. אבל אורח חיים הקדוש הוא לא אומר ככה. הוא אומר שזה מצווה עצמית. כמו שכתוב ויקרא י"ט כ"ג, וכי תבוא אל הארץ, ונטעתם כל עץ מאכל, ורעלתם עורלתו את פריו שלוש שנים, יהיה לכם ערלים, לא יאכל. אז הוא אומר ששלוש מצוות נאמרו כאן: ביאת הארץ, א', ב', לנטוע כל עץ מאכל, ג', לנהוג שנים של עורלה. אף על פי שפשט הפסוק לא נראה ככה. לא צריך לקרוא וכי תבוא אל הארץ, אז ונטעתם, אתם חייבים לנטוע. אלא וכי תבוא אל הארץ ונטעתם כל עץ מאכל. כלומר שווכי זה הולך על ונטעתם. אבל הוא מסביר שזה גם מצווה, ושגם וכי תבוא זה מצווה. מצווה לבוא, מצווה לנטוע, מצווה עורלה. אבל איך אפשר לומר שזה מצווה לבוא וכתוב וכי תבוא וכאשר תבוא? אלא יש וכי במובנים שונים. לפעמים חי זה במובן שצריך לעשות את זה.
יש דוגמאות אצל חז"ל, שכחתי, וכי כסף תלווה, אבל חייבים ללוות. כאשר אתה תקיים את המצווה ללוות, כאשר אתה תקיים את המצווה לבוא אל הארץ, וכאשר תקיים את המצווה לנטוע, כבר אל תמור לטוב. זה חידוש, אבל זה חידוש שאפשר להבין. כי מכל הדברים של יישוב הארץ, הכי חשוב זה אוכל. בלי אוכל אי אפשר להתקיים. אפשר יהיה לגור בלי בית, אפשר לגור ביער, אפשר בגדים בגד אחד כל שנה, אבל לאכול חייבים. יוצא שמכל הדברים שעושים בארץ, ביישוב הארץ, זה הכי חשוב. יש עוד מצווה שלישית, עלייה לארץ, יישוב הארץ, כיבוש הארץ. כיבוש הארץ זה קודם. אפשר לחיות בלי כבישים, בלי בגדים, בלי אוכל, אבל אם יש אויב, אי אפשר לחיות. הם יחגו אותנו. עדיף להיות רעב, חי, מאשר להיות מת. אז כיבוש הארץ זה מעל הכל. אבל זה לא הנושא שלנו. אלא מתוך יישוב הארץ, זו הנטייה. חתם סופר בדרשות, אומר שיש ארבע מדרגות בעבודה. המדרגה הכי חשובה זה חקלאות. השנייה זה שער אומנויות. סנדלר, מהנדס. שלישי, מסחר. הסוחר הוא לא מייצר כלום, אבל הוא נצרך. מה, כל פעם שאני צריך כיסא, אני צריך לנסוע לכיסאות, וכל פעם שצריך עגבנייה, צריך לנסוע לשדה עגבניות, אני אשתגע. לכן הסוחרים שמאפשרים תנועת הסחורה, זה גם חיוני. והרביעי, הבנקים. זה אפילו פחות מסוחר. מה הוא מוכר? כלום. כסף בכסף עם כסף בכסף. אבל חייבים. אני אלך ברחוב עם שק זהובים כדי לקנות, וככה אי אפשר לעבוד. אלא יש כסף בבנק, ואפשר, יש שטרות, צ'קים עכשיו, וכן הלאה. כלומר, מכל הדברים של יישוב הארץ, החקלאות, זה הכי חשוב. זה באירלנד, הייתה מגפת תפוחי אדמה, הם נרקבו, מתו מיליון אירים, וחלק היגרו לאמריקה, לכן יש הרבה אירים שם. ומה נעשה? אבל בשביל תפוחי אדמה, זה נס, כמו שכותב התפארת ישראל על המשניות, חביב אדם שנברא בצלם, על אחד, דרקר, גרמני, הביא תפוחי אדמה מאמריקה. ועל ידי זה הציל מרעב את כל המין האנושי. כי חיטה זה הרבה יותר רגיש מתפוחי אדמה. וכל החיטה יכולה להיות מוכה. כמו שראינו גם מכת ברד, מכת הרבה, אבל תפוחי אדמה, זה חזק. ובכל, אז הוא אומר, חסיד אומות העולם. דרקר. היה גם אחד בצרפת. הצרפתים לא רצו לאכול תפוחי אדמה. איך זה, תפוח אדמה, איך זה נראה? אוכל בשביל חזירים. אז מה הוא עשה? הוא היה הרוקח הראשי של המלך, אמר למלך, תן לי חלקת שדה קטנה קטנה במרכז העיר פריז, תקים גדר מסביב ותשים שומרים. וכשאנשים יבואו לגנוב, שהשומרים יעשו כאילו לא ראו אותם.
שמו שומרים בגדר, קראו לו פרמנטיה. הצרפתים כמובן החליטו שזה יקר, והלכו לגנוב. גנבו, בישלו, וראו שזה טעים, שזה נפלא. מבינים את הפטנט של הבן אדם הזה. אז צריך אוכל. זה לפני הכל. מדרש תנחומה, פרשת קדושים. וכי תבוא אל הארץ ונטעתם כל עץ מאכל. אמר להם הקדוש ברוך הוא לישראל, אף על פי שתמצאו אותה מלאה כל טוב, לא תאמרו נשב ולא ניטע, אלא היוו זהירים בנטיעות. כשם שנכנסתם ומצאתם נטיעות שנטעו אחרים, אף אתם היו נוטעים לבניכם. שלא יאמר אדם, אני זקן, כמה שנים אני חי, מה אני עומד ומתייגע לאחרים? למחר אני מת. לפיכך לא יבטל אדם מן הנטיות, אלא כשם שמצא, עוד יוסיף וייטע, אפילו יהיה זקן. כלומר, אמר להם הקדוש ברוך הוא, בתור סניף של יישוב הארץ, ויקרא רבה, פרשת קדושים, גם הקודם זה פרשת קדושים. רבי יהודה ברבי סימון פתח, אחרי השם אלוהיכם תלכו. דברים י' ג' ה'. אמר רבי יהודה בן סימון, וכי אפשר לאדם לבשר ודם להלוך אחר הקדוש ברוך הוא? וכי אפשר לבשר ודם לעלות לשמיים ולהידבק בשכינה, אותו שכתוב בו, כי השם אלוקיך יש אוכלה, אלא מתחילת בריאתו של עולם, לא נתעסק הקדוש ברוך הוא אלא במתת תחילה. זהו שכתוב, והייתה השם אלוהים בגן עדן. אף אתם, כשאתם נכנסים לארץ ישראל, לא תתעסקו אלא במתת תחילה, כי תבואו אל הארץ ונטעתם כל עץ מאכל. אז אנחנו רואים, יש אסמכתא לאורח חיים הקדוש, גם ממדרש תנחומא, גם ממדרש רבה. זה דביקות בשם. ללכת בדרכי השם, מה השם נטע גן בעדן, אף אתה. הנה לך, אמרתי, גם ברוסיה נגמר להם הלחם. לא אליהם לחם. אישה הייתה עומדת בתור מחמש בבוקר, שלוש שעות, לקנות בחנות לחם יבש בשוק שחור. אחרת לא היה מה לאכול. אמרו הרוסים לאמריקאים, תמכרו לנו חיטה. הם אמרו, בסדר, אז תיתנו ליהודים לצאת, ונתנו ליהודים לצאת. זה לא מלב טוב שנתנו לצאת. זה תמורת חיטה מאמריקאים. למה לא אין להם חיטה? כי היה שם אידיוט אחד, ליסנקו, שהיה איש מדע, מדע. מדע מקרטון. איש מדע בחקלאות, והוא טען שצריך לבסס את החקלאות על בסיסים אחרים. החקלאות מבוססת על חוקים של תורשה, ואיך זה מתפתח, זנים, זן מזן, מזן מזן. הוא אמר שזה חקלאות, אז עוד לא ידעו על הגנים, אבל ידעו על חוקי התורשה, שמצא, איך קראו לו? שכחתי. אחד הוא עשה ניסויים על אפונה. מה? מנדל, מנדל. זה היה כומר, היה לו זמן פנוי. עשה ניסויים על אפונה. עכשיו זה ברור שזה נכון מה שהוא אמר. יודעים גנים, אז לא ידעו. אבל הוא אמר ליסנקו שזה חקלאות קפיטליסטית, לא סוציאליסטית. אפשר לדעת מה אתה אומר? כי זה עובר בירושה. קפיטליזם זה עובר בירושה. וסוציאליזם זה יצירה. ולכן, ככה הוא אמר, והיו הוראות ברוסיה ללכת על פי חקלאות אחרת. סוציאליסטית.
לא קפיטליסטית, רכושנית. הבעיה היא שהצמחים לא ידעו את זה. הם לא, הם עמי הארץ. אמנם במדרש כתוב שכל צמח יש מלאך שמכה אותו ואומר לו, גדל. אבל גם במלאכים הם לא מאמינים. כי הם אתאיסטים, אז אין מלאך שאומר גדל, מה אפשר לעשות. אבל המלאך הוא לא אתאיסט. המלאך לא אתאיסט, אבל החקלאות שלהם לא שווה כלום. אז הליסנקו הזה מגיע לו נשיקה לאידיוט הזה. מזכותו היהודים עלו מרוסיה. תפילה לעבודת האדמה. מת רבי שלום חיים שרבי, שעלה לארץ בשנת תרסת, לפני 100 שנה, והיה גר ברחובות. כזה הוא הסדר לומר בשעה שמחזיק במעדר לחפור חפירה לנטייה. לשם ייחוד קודש הבריחו ושכינתי, בדרכילו וברכימו, הרי אני נוטל מעדר זה, העולה וגמטרי השדאי, להחריט בו החוכים והקוצים, ולחצוב בו כל הניצוצים מתוך אדמתנו, מתוך אדמת הקודש. יהי רצון מפניך, השם אלוקינו, ואלוקי אבותינו, המציב גבול, ומשיב בנים לגבולם, כי תחזקנו ותצליח דרכנו, בעבודתנו, עבודת הקודש על אדמת הקודש, ונזכה לראות בתארת אדמת ישראל מטומתה, בעת שינערו רשעים ממנה, ותשוב אל בעלה הראשון עם בניין ציון וירושלים. אמן, כן יהי רצון. כבר הבך כותב. הבך סימן רך, רך בחטא. כי כתוב בברכת מעין שבע, לאכול מפריה ולשבע מטובה. בשביל זה באנו לארץ ישראל? לאכול? הטור מביא שהיא לא לומר את זה. זה ארץ ישראל בשביל המצווה, לא בשביל הפירות. אומר הבך, אבל השכינה שורה בפירות. השכינה ששורה בארץ, היא שורה בפירות. וכשאתה אוכל את הפירות, אתה סופח, אתה סופג את השכינה. אז בוודאי, לאכול מפירה ולשבע מטובה. אגב, זה לא מופיע בברכת המזון. מעניין. ברכה מעין שבע זה מופיע, וברכת המזון זה לא מופיע. ולכן אמר, זה מעלה של ברכת מעין שבע על ברכת המזון, ולכן שכחתי מה. מישהו כתב על זה, שיש מעלה. יש גם תפילה, כן, מה הוא רצה לומר? החקלאי הזה? בסדר. תרגע, גם עצי סרק, זה שווה. אומנם לא אוכלים, אבל זה משנה את האקלים. היה אזור בארץ, מה זה היה? היו, יש עוד הרבה אזורים. מדבר, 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 מדבר. אין מה לעשות שם. בא הקקל ואמר, אנחנו ניטע שם עצים. אמרו להם, אתם לא נורמליים. התעקשו הקקל, נטו עצים, וזה שינה את האקלים. מאקלים מדברי, נעשה אקלים רגיל. כגון יער, יתיר. באים חוקרים בחקלאות מכל העולם לבקר ביער יתיר, ולראות איך העצים שינו את מזג האוויר. בגלל שהם עוצרים את בריחת האדמה, בגלל שהם תופסים את הרטיבות וכן הלאה. אז גם עצי סרק זה שווה. כן.
יש איסור להשחית, אבל אין איסור, אין מצווה לנטוע. זה לזה... עשה שבא מכלל לאו. לא, מה שיש, אסור לך להשחית. אבל אתה לא חייב להוסיף. אבל אם כבר הזכרת, בל תשחית. שמה? זה דבר יוצא דופן. גם זה קשה לתרץ, אז אתה תבנה דבר על דבר מוקשה. הרב רב אריה לוין, זכרתי ימים מקדם משנת תפריש סמרה, שזכיתי בחסדי העליון, יתברך שמו, לעלות על אדמת הקודש ביפו. שחררתי בראשונה את בני רבינו הגאון אב בדין, זה צוקל, הרב קוק. קיבלני בסבר פנים יפות כדרכו בקודש לכל אחד, שוחחנו בדברי תורה. אחרי תפילת מנחה גדולה, יצא רבינו כדרכו בקודש לסוח בשדה, לצמצם מחשבותיו, ואני התלוויתי איתו. בדרך כתבתי איזה עשב או פרח, הזדעזע רבינו, ואמר לי בנחת, כי הוא נזהר מאוד, לבלתי כתוף, בלי תועלת עשב או פרח, שיכול לגדול או לצמוח, כי אין עשב מלמטה, שאין לו מזל מלמעלה, ואומר לו גדל. מזל זה מלאך. כל ציץ עשב אומר דבר, כל אבן לוחשת איזה סוד. כל הבריאה אומרת שירה. אם כן, אבל פי שמן הדין, אין בזה בל תשחית מדורייתא. לפי רוב הפוסקים, בל תשחית מדורייתא, זה רק עץ פרי. אבל עץ רק או שולחנות, או כמו שאתה מטייל עם אשתך, וחורט על העצים לב, וכותב, שלמה לשלומית, לנצח עם חץ. זה איסור דרבנן. זה בלשטל שחית דרבנן. תפילה. תפילה של הרב בן ציון עוזיאל. תפילת הנוטעים שהומצא על ידי הקק"ל. אבינו בשבע שמיים. בונה ציון וירושלים, ומכונן מלכות ישראל. השקיף הממון קודשך מן השמיים, וברך את עמך, את ישראל. הבאת האדמה אשר נתת לנו, כאשר נשבעת לאבותינו. רצה השם ארצך, והשפע עליה מטוב חסדיך. תן טל לברכה, וגשמי רצון הורד בעיתם. לרבות ערי ישראל והמכה, ולשקוט בהם כל צמח ועץ. ונטיות אלה, אשר אנחנו נוטים לפניך היום, העמק שורשיהם וגדל פערם, למען יבחרו לרצון. בתור שאר עצי ישראל, לברכה ולתפארה. וחזק ידי כל אחינו עמלים בעבודת אדמת הקודש, ובהפרחת השם ממתה, מרך השם חלום, חלם, ופועל ידם תרצה אמן. אמרנו, כרגע אנחנו לא יכולים. האידאל זה להיות עם חקלאי. כרגע אנחנו לא יכולים, כרגע אנחנו עם הייטק. המעצמה העולמית של הייטק זה מדינת ישראל. אבל עתיד לבוא, נשאיר את ההייטק לסינים, ואנחנו נגדל תפוזים. כי זה חיים יותר בריאים, קרובים לטבע וכו'. מעם לועז, בכל עשב ואילן יש מלאך בשמיים המכה פה ואומר לו גדל, ואם קורטים אותם פוגעים בכוח שלמעלה המצווה להם לגדול. כי כשהפרה מניקה זה מרבה תנובת החלב, כשהמלאך מזרים חיים לעץ המלאך מתגדל. אם אתה קורט את העץ,
אתה מחליש את המלאך. ישבו חכמים את יציאת נשמתו של אדם לכריתת העץ, שאמרו פרקי דרבי אליעזר, בשעה שקורטים אילן שעושה פירות, קולו יוצא מסוף העולם ועד סופו, ואין הכל נשמע. וכן בשעה שהנשמה יוצאת מן הגוף, אם כן שווים הם, לפי שבשעה שקורטים העץ, נפסק אותו הכוח שהיה אומר לו, גדל, וזהו כי אדם עץ השדה. אם כן, יש כוח חיים אלוקים בעץ, גם באבן, בכל דבר, אבל בעץ יותר מאשר באבן. כן, זה שטויות. אומרים שאם אתה כועס על העציץ, הוא נעשה, אם אתה מחייך אליו, הוא פורח. אבל זה סתם. זה לא, אין לזה שום הוכחה מדעית. אף על פי שבספר, ויקטור פרנקל, האדם מחפש משמעות. הוא היה במחנה השמדה. הוא אומר, הייתה שם אישה צעירה, ושאלתי אותה איך החזיק המעמד, היא אמרה, בזכות העץ שמול החלוני. שלא ראיתי את כל העץ, רק ענף אחד. והייתי מדבר אליו. הוא אמר לה, והוא היה עונה לך? היא אמרה, כן. ומה הוא היה אומר לך? היה אומר לי, אני החיים, אני החיים, חזקי ואמצי, אני החיים. היא ראתה איזה כוחות חיים זה יש בעץ, וזה נתן לו כוח. אני מזכיר, יש עוד גם סיפור ילדים כזה, שנקרא, זה last leave, העלה האחרון. אני לא זוכר בדיוק, היו שתי חברות שגרו יחד, ואחת הייתה חולה, חולה ומדרדרת ומדרדרת, ואיבדה כל תקוות חיים וכולו. ומול הבית היה עץ, היה ענף עם עלים, וכל יום היה נושר עלה, עלה, עלה. היא אמרה, כשהעלה האחרון ינשור, גם אני אמות. והחברה אמרה לו, לא, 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 זה לא עזר. נשר עלה, עוד עלה, עוד עלה, עוד עלה, אבל עלה האחרון לא נשר. ונשאר, ונשאר, ונשאר. עקב זה היא קיבלה כוח. קיבלה כוח, ואימון בעצמה, ונתרפה לחלוטין. אמרה החברה, איך עשית זה? אמרה, בזכות העלה הזה. אבל זה לא היה עלה. זה מישהו שטיפס וצייר אותו על החלון. והבן אדם הזה שצייר, הוא היה מבוגר מאוד, וזה היה יום סגריר, והוא חלה בדלקת, והוא מת. ואז כשזה נודע לבחורה, היא אמרה, למה הוא מת? אני הייתי צריכה למות. אמרה, לא. הוא היה זקן. זה היה מסת נפש שלו, להציל מישהו. אז זה העלה האחרון. הוא צייר על הצייר יפה, היה לו כישרון בציור. ואחר כך הקימו לשמו בית ספר לציור וכן הלאה. זה סיפור ילדים, לא מכירים. זה סיפור יפה. זה גם בבתי ספר בארץ לומדים אותו ועושים ממנו הצגות. איך מטפסים על החלון? לא יודע, הם עושים הצגות בבתי ספר, כן. מה? כדי שלא יבלבלו לו במוח. כי הרב קוק, היו מטרידים אותו יומם ולילה. עניינים של עם ישראל. ותמיד היה, תמיד היה נהנה.
המזכיר לא רצה שיתרידו, שם פתק. שעות קבלה משתיים עד ארבע. הפתק נעלם. עוד פתק, שוב נעלם. הוא אמר לרב קוק, חצוף, מוריד, לא, אני מוריד, אני עבד. ראית כבר עבד שעות קבלה? היה חותם, עבד לעם הקודש על אדמת הקודש. היו מטרידים אותו. גם כשהיה בלונדון, הוא כותב לבן שלו, לרב צודה, כל היום באים הרבנים לומר לי שלום. אבל באותה הזדמנות הם אומרים דברי תורה, כדי להראות שהם יודעים. והם מכריחים את הרב קוק לשמוע דברי תורה. דברי תורה, רדודים, ואני מקשיב, מקשיב. כשהם יוצאים, אני מנסה לקחת דברי התורה, להרים אותם, דרינג, עוד אחד, עוד אחד, עוד אחד. באותה תקופה הוא כתב הרבה לרב ציודה. זאת הייתה ההזדמנות היחידה לרומם את המחשבה. אז הוא היה הלך בשדה, לא מפריעים לו שם. יכול לצמצם את המחשבה, שלא תתפזר לכל הכיוונים. לנו דברים גדולים, עמוקים, בשדה. ויצא לסוח בשדה. גם יצחק אבינו איזה לסוח בשדה. שלא לא יפריעו לו. כן. זה חלק ממצוות יישוב הארץ. יש בסוף מסכת כתובות. זה נקרא חיבת ארץ ישראל. לא יישוב הארץ, אלא חיבת הארץ. כי גננות נוי, היא לא מיישבת את הארץ, אבל זה חיבת הארץ. אז כתוב שם דוגמאות, היה מנשה כיפה דעכו, היה מגלגל את התלמידים מחמה לצל, מהצל לחמה, האחד היה, לא זוכר, מגנדר באפר, היה מתגלגל באפר. אפשר לקבל מסכת כתובות. אז זה חיבת הארץ, וזה גם פרנסה. פרנסה, כל מקצוע שאדם מתפרנס, זה מצווה, מה אתה רוצה? לגנוב או לחיות ממלגה של הכולל, אין חשש. מהמלגה לא תוכל לחיות. זה בכוונה, כדי שיעבדו. הנה, סיום מסכת כתובות. אמר רב יחיא ברש"י, אמר רב, עתידין כל אילני סרק שבארץ ישראל שיטענו פירות, שנאמר כי עץ נשא פריו, תאנה וגפן נתנו חילם. אז מה אנחנו יודעים? היה צריך לומר כי תאנה וגפן נתנו חילם, אלא מה זה עץ? אף אילני סרק. אז מה חיפשנו? שהיה מנשק כיפה דעכו. מה? עמוד האחרון. הנה, היה, יש רשימה. רבי אבא מנשק כיפה דעכו. רבי חנינה מתקן מתקלה. היה מתקן מכשולי העיר. ונתקע באבנים וזה. רב עמי ורב אסי, רבי עמי ורבי אסי, קיימה מקשמשה לטולה מטולה לשימשה. רבי חייא בר גמדא מגנדר באפרה, שנאמר, כי רצו עבדך את אבניה ואת אפרה יחוננו. רש"י, רש"י, כי רצו עבדך את אבניה ואת עפרה יחוננו. ומה הוא עשה? העתיק את הפסוק. מי שזה הגמרא שלו אפילו קשקש תחת זה. הגר"א מסביר. זה לא שהוא התגלגל באפר. דכתיב כי רצו עבדך. הוא התגלגל באפר. כי רצו עבדיך. לא כדי לקיים את הפסוק,
אלא כי הוא היה מאוהב באדמה. לכן הוא התגלגל באדמה. ראיתי את זה אצל הגרא, אבל איפה ראיתי בהגרא? מי שימצא את זה בהגרא יקבל עוד תפוז אחד. או עוד אפר, עוד אפר, ארץ ישראל. טוב, הבנו את המצווה הגדולה. רבי צדוק אומר שהקדוש ברוך הוא התחתן איתנו, אבל הוא מתחתן, הוא חייב כתובה. הכתובה זה ארץ ישראל. ולכן ארץ ישראל מוזכרת במסכת כתובות. כי זה הכתובה של הקדוש ברוך הוא. פעם, אחד מן העליות של גרעין אלון מורה, הגיע הרב הראשי, הרב לאו, הרב ישראל מרלאו, והרב שלמה קרליבך, מחסום צהל, אסור לעבור. הוא אמר, אני רב, אמר הרב לאו, ואני עורך חופה וקידושין, וזה החזן שלי, עברו. אמר לו הרב קרליבך, אבל זה לא נכון. אמר, זה כן נכון. הקימו שם חופה, ועשו חופה בין עם ישראל וארץ ישראל. חופה ממש. והרב כשהוא מוכר לי בה, היה החזן. אז רב צדוק אומר, זה חתונה של הקדוש ברוך הוא וכלל ישראל, וארץ ישראל זה הכתובה. רבי צדוק הוא רצה לעלות לארץ. היה בהתכתבות עם גורמים בארץ לעלות. התלמידים, הקהילה שלו בחוץ לארץ, כל המכתבים שהגיעו מהארץ היו גונזים, כי הם לא רצו שהוא ילך. אז בגלל זה הוא לא עלה לארץ. רצו אותו, אהבו אותו. טוב, עד כאן חיבת הארץ. אז אנא למצוא את הגרא הזה.